מה דעתכם? מה יותר יקר? לגייס לקוחות חדשים או לשמר את הלקוחות הקיימים? תחשבו על הנקודה, אתם מפרסמים כל מיני מבצעים ללקוחות חדשים, אתם משקיעים הון עתק בפרסום, בגיוס לקוחות חדשים, וזה הרבה יותר יקר מאשר לשמר את הלקוחות הקיימים. עדיף את רוב המאמצים להשקיע קודם כל בלקוחות הקיימים, לשמר אותם, לשמר את הקשר איתם, לתת את המבצעים הכי טובים ללקוחות קיימים מאשר לגייס לקוחות חדשים. זה חשוב לגייס לקוחות חדשים, יחד עם זאת לא פחות חשוב לשמר את המאגר הלקוחות הוותיקים ולהשקיע בהם כסף. ככה אתם תרוויחו משני הצדדים.